חושב שהסרט יעבור כמה וכמה מהתחנות שאני עברתי בחיי, ויהיה מזכרת למי שירצה לזכור אותי. והסיבה לכך שאני הסכמתי לעשות את הסרט הזה עכשיו, היא שאני הרגשתי שחלק מהאנשים שהייתי רוצה לדבר איתם מתחילים להיעלם מהשטח, וחשבתי שכדאי לעשות את זה לפני שיעלמו אחרים, ואולי גם אני. קמים בדרך כלל בין 5 ל-5:30, שותים תה, אוכלים ארוחת בוקר, וקוראים עיתון די הרבה זמן. אני על פי רוב מתחילה עם החלק הראשון, ואירי בחוסר ברירה מתחיל עם המרקר. אבל לפעמים הוא גונב לי את החלק הראשון לפני שאני מספיקה. אחרי שגומרים את ארוחת הבוקר ואת קריאת העיתון, מגיע תורה של התעמלות הבוקר. הבוקר בא, הבוקר בא, אז תגיד תודה. 3-4, 3-4 ולעבודה. מה אתה חייב את זה לעצמך? מה אתה חייב למשפחה? מוריה שטרסה, שאנחנו הגענו הנה, זה לא היה נקרא שדרות מוריה, זה היה נקרא רחוב מוריה. הרוב הגדול של הרחוב היה ריק, היה לנו נוף. זאת אחותי. מה נשמע? בסדר, בסדר גמור. כשהגעתי הנה, 5 דקות לפניכם, הייתי מאוד מאוכזבת. הבית נראה זיפתי הוא נראה. היה פה שקט, אני לא יודעת אם אתם שמים לב איזה רעש יש פה. היה פה ממש שקט, אנחנו בבית בכלל לא שמענו את התנועה. גרו בני דודים שלנו, והסבא והסבתא, והכל היה מאוד צמוד. דודים מהצד של אבא שלי גרו ממעבר לרחוב. היה לנו משפחה מאוד נחמדה, מורכבת מכל המפלגות שבעולם. המפאיניקים והרוויזיוניסטים והציונים הכלליים. וכשהיו מתאספים פה ביום שישי בערב, אז הכביש היה רואה. אבל הכל נעשה ברוח מאוד טובה, כי היינו ביחסים מאוד מאוד קרובים. אמא שלנו ניהלה את הבית, הייתה אמא מאוד מסורה, הייתה גם אישה מאוד, רעיה מאוד מסורה לאבא שלי. אבא שלי היה טמפרמנט רוסי, שאני חושבת שאני ירשתי ממנו את העסק. ואמא שלי הייתה הרבה יותר שקטה, ואני חושבת שאירי ירש את ה... ומה אירי, צריך לך, איך אבא שלי היה אומר? תבואי חצי שעה קודם לחלוב אותך על מה שאת יודעת, כי אם אירי לא הוציא זה מאוד קשה. זה היה ככה כשהיינו באים. בני המשפחה שלנו שהלכו לעולמם קבורים כאן. במקום הראשון זה הסבא שלי מצד אמא, משה גוטלוין ואשתו ציפורה, הסבתא שלי. קבר הסמוך השני הוא קבר של הסבתא שלי, האמא של אבא, דינה חט. כאן יש שלושה, כן, זה הוריי, מיכאל נחום חט, וכמו שאתם יכולים לראות, מכבי מופיע גם על המצבה שלו. אני לא יודע מי חשב שזה לא מספיק חשוב שהוא היה חבר כנסת, אבל עובדה שחבר כנסת לא נזכר על המצבה. יכול להיות זה באמת לא כל כך חשוב. באמת כשאנחנו באים הנה להזכרה של ההורים שלנו, אז אנחנו תמיד באים עם זר גדול. אנחנו מעניקים לכל קבר. אבי עלה לארץ בשנת 1919 באונייה רוסלן שהפליגה מאודסה עם כמה מאות עולים, והייתה האונייה הראשונה שבאה לארץ במה שנקרא העלייה השלישית. בין העולים שבאו אז ברוסלן היו לא מעט אנשים שבמרוצת השנים היה להם תפקיד נכבד בבניית המדינה היהודית. הם הגיעו ליפו, הים לא היה שקט כמו שהוא עכשיו, זרקו את העולים לסירות שהביאו אותם אל החוף,
זאת הייתה תחילת הדרך של אבא שלי בארץ ישראל, 1919, רוסלן. אז בבית הספר ירדתי פה הרבה שנים. היי. איך סחבו אותך אלה? שירי, תשמע, אני לא יודע. זה אתה? זה לא, אין לך, אני לא. גיא גוטליב, זה חומי, זה אלי פרוידניטל, זה דן טוקאץ'. זה אתה. אנחנו למדנו פה כשהיינו בני שש. כן, באותו בניין. באותו, בבניין הזה למדנו. שש עד עשר? שש עד עשר, כן. למה? דווקא עד עשר. איפה היו? ארבע מכינות היו פה. חוץ מהבניין הזה לא היה פה כלום. מה? הכל היה ריק. כך זה היה פשטו. אתה לא השתנית, יש כאלה שאני לא זוכרת. רבנים. נכון? כן. כאן צריכה פרסוס ארוך. זה כמו שהיה, כן. זה היה צריף הקטן, הוא נשאר כמו שהוא. הוא היה ילד טוב, איזה זכרונות יכלו להיות לילד טוב. אף פעם לא חקרו אותו מהכיתה. לא קראו לאמא שלו כמו שקראו לאמא שלי, הבת שלך מדברת המון. שהמורה או מורה לחסים בית ספר, אתם קמים בכיתה או לא? לא. ואיך אתם קוראים למורה? המורה או מורה או קוראים בשם פרטי? שם פרטי. עולם אחר. אתם מכירים את המשחק סוס ארוך? לא. אז אתם לא ילדים. אז אתם לא הייתם בריאלי. לא הייתם בריאלי. כשאנחנו למדנו פה, היו פה ארבע כיתות בבניין ושתי כיתות בצריף. למדנו אז בערך מה שלומדים היום, עברית, אנגלית, מתמטיקה, למדנו גם מלאכה, ציור. היום אנחנו לומדים תנ"ך, טבע, פעם בכמה זמן חינוך מיני. אנחנו לא למדנו חינוך מיני, למשל. יצאנו בורים. מה זה בחיים? היה פה מנהל בית ספר, קראו לו וולף. כולם פחדנו ממנו. וכשהיה צלצול, לא היה פעמונים, היה מין צלצול כזה בפעמון יד, הוא היה רץ במסדרון, וצועק, בצלצלים, בצלצלים, ואז כולם צריכים להיכנס לכיתות. צייר בילדותנו שהייתה יפה. אנחנו עומדים עכשיו מול הבניין המקורי, אבל הוא כבר לא בצורה המקורית שלו. מה שמזכיר את הבניין המקורי זה השער העגול הזה. מכאן עד אחוזה, עד מרכז חורב, לא היה שום דבר. הגענו לבית ספר, לפי מיטב זיכרוני עלינו גם הנה באופניים. זה שריד מתקופת המחנה הצבאי הבריטי. בנו כנראה טוב, אז זה עדיין ניצב על עומדו. יש תעודת בגרות, הפלא ופלא. זאת אומרת, אף אחד לא יכול להגיד לי שלא הייתה לי תעודת בגרות. כמו שאפשר לראות, אני לא הייתי מצוין במיוחד. אם יראו את הציונים האלה, אז הנכדים שלי יפסיקו לכבד אותי. גמרתי את בית ספר, וכאמור, אני קיבלתי זכות להירשם לאוניברסיטה העברית ולטכניון העברי בחיפה. אתה אחד שאנחנו צריכים להכיר? אני מניח שכן, אם הזמינו אתכם. לשמך? מאיר חט. מאיר חט, אז כן. אתה היית מדריך. אתה היית מדריך שלו. מה שמך? אורי. אגלברג בזמנו. זה לא יפה שלא הכרתי אותך. אירי לא השתנה בכלל. קצת השתנה. אתה לא, אתה נשאר אותו דבר. והנמוך הזה יחסית למימי זה אני. חוקתך, עד סופי שמור תשמור.
נתנה. היה נכון, נכון תמיד, היה נכון, נכון תמיד, היה נכון. האמא שלי אמרה שהיא לא מרשה לי לחזור בחושך. אירי הלך איתי כל יום עד הבית בסוף הפעולה. הוא לא זוכר את זה, אבל טוב שהוא לא זוכר. הכנת הפעולה? לא הכנתי, לא קיבלתי התראה. כל פה זה הפתעות. עד היום את החומר שאירי העביר לנו אחרי מערך שיעור והתכוננות ועשיית שיעורי בית רצינית, עד היום אני משתמש פה. אירי העביר לנו סדרה, אז זה היה על אימון דה ולרה ותנועת השחרור האירית. זה לא היה הרבה זמן אחרי השחרור שלנו. היום יש לי איזה שיתוף פעולה מחקרי עם איזה מכון באירלנד, ואני כל פעם מספר להם על תנועת השחרור שלהם, והם מתפעלים מאיפה הידע הגדול הזה שלי, ואני אומר להם, זה שמעתי מאירי חטא, המדריך שלי בצופים. אז אם אתה בא לאירלנד ואומר ששמך אירי חטא, ומגלה שכולם מכירים אותך, זה לא בגלל התפקידים המכובדים שמילאת במשך חייך, לא בגלל המעמד הנכבד שיש לך במדינת ישראל, זה בגלל אותה פעולה שם בחורשת אהבה. בחורשת אהבה. נכון למלא חובתך, נאמן לעמך ולארצך, לזולת בכל עת תעזור. חוקתך, הצופה שמור תשמור, היה נכון, נכון תמיד, היה נכון, נכון תמיד, היה נכון, חוקתך לשמור, היה נכון, נכון תמיד, היה נכון, נכון תמיד, היה נכון, חוקתך לשמור. למדתי בית ספר עלי, במשך 8 שנים הייתי קודם חניך, אחר כך מדריך. ומה שאנחנו רוצים להציג פה זה מה, במה שונה היום למה שהיה אז. אני חושבת ששום דבר לא השתנה, אז על כבוד ושוויון, ערכים וחברות וזיקה שבטית ושום דבר לא השתנה בעצם, ערכים ומצב ערכים. לכל שכבה, מד' עד י' ב' יש עניבה שצבע שונה. כדי לסמל את ה... את השכבה. ואיך עוברים משכבה לשכבה? כל שכבה עולה עוד דרגה. וככה זה כל שנה עולים עוד דרגה. עד שבסוף מגיעים לי' ב' וזה... זה דבר חדש. בתקופה שאני הייתי בצופים, אז לא היו דרגות, ולכולם הייתה עניבה בצבע אחד. חניכים צריכים לשים היום לשבת, בתור חניכים השונים. היה נכון, נכון תמיד, היה נכון, נכון תמיד. תודה רבה, יש פה עוד אורחים. שלום, אוהו. מה שלא הספקתי לתת לך בילדות, אז אני אתן לך. על רגל אחת, על רגל אחת. אירי זה הנכד הבכור מ-13 נכדים של גוטל לוין וציפורה לוין, שגרו פה למטה. והוא היה הילד הכי מחונך, מנומס, שקט, רציני, מוכשר, דוגמה לכל הנכדים. נכון מאוד, אני מסכימה. נושא לקנאה. תראה, אירי, זה לא פשוט. באצבע הקטנה, 4 פעמים כל תו. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, ובסוף 1. דו, סול. אמא שלי הייתה מאוד מוזיקלית, ואבא שלי היה טוטלי לא מוזיקלי. הוא שר לא רק על יד השיר, אלא רחוק מאוד מהשיר. אבל הוא היה מאוד מרוצה שאנחנו שנינו, יש לנו חינוך מוזיקלי. דו מי סול. דו מי סול סול. סול סול דו. דו, יפה מאוד. טוב. בראבו, זה בסדר. עכשיו...
להגיד שאני צלם אומן זאת תהיה הגזמה קלה. כן, אבל אני חושב שאם יש לך מצלמה סבירה, יש לך סבלנות, אז אתה יכול להוציא תמונות טובות. זה כן. לא ככה, יש לך סבלנות, זה לא מספיק, צריך שתהיה גם למצולמת סבלנות. הוא לא מצלם נוף בלי שאני עומדת על ידו. בלעדייך התצלום לא כלום. כן, אני יכול לקנות גלויה. זה הסיפור. ועכשיו תוכיח שאתה מצלם בלעדיי, זה עוד יותר יפה. אני אוהב את חיפה, אני אוהב להיות פה, אני חושב שעיר יפה. המקום שאדם נולד וגדל בו הוא תמיד קרוב, קרוב לליבו. כשהיינו ילדים, שיחקנו בחולות על שפת המים הגדולים. פה זה חלק מהגינה שסבבה, עד שזה נהיה מדרכה וכביש וכל מיני כאלה דברים. כל זה חלק מהבית הישן. וואלה, פה עקרו את העץ שזיף. הסורגים האלה היו לדעתי, לא? אלה בטוח לא היו. לא, אלה גם היו. אלה היו. הוא סגר את המרפסת. לא, אבל הסורגים האלה לדעתי הייתה מרפסת, נכון? הוא סגר. אה, זה לא מרפסת עכשיו? לא, מאחור אני חייבת להגיד שאת זה אני לא זוכרת. הייתה גרה במרתף, הגברת מיכאליס. נכון, והיו לה מיליון חתולים. שהייתה מאכילה את כל החתולים של הקרמל. בערך. והריח של... הייתה מבשלת להם אוכל מסריח לחתולים. נכון. סבא היה בא מעבודה. היינו שומעים את המפתח בדלת, והדלת הזאת אי אפשר לא לשמוע את המפתח, כי זה מפתח ברזל ודלת ברזל וקשה לפתוח. למה לא למדת מאבא שלך? אמא שלך תמיד הייתה בבית, וזה לא קרה פעם שהוא צלצל בדלת בשביל שיפתחו לו. הוא תמיד פתח בעצמו את הדלת. ואני תמיד הייתי מלאת התפעלות מסבתא. לא אכפת לה מתי הוא בא, היא לא עומדת עם השעון ככה, היא לא שום דבר. גם אבא היה מלא התפעלות מסבתא. בסבלנות כזאת, והוא היה... מגיע, ואז היו עורכים את השולחן לארוחת צהריים. אחר כך שהיה טלוויזיה והיינו יושבים פה ורואים מבט, אז הרי סבא לא היה שומע טוב. נכון. סבתא תמיד הייתה חוזרת על כל האמור, לרבות הסרטים, והייתה אומרת את זה בקול, ואני זוכרת שגם אחרי שסבא נפטר, הייתה ממשיכה עם ההרגל הזה. הייתה יושבת מול הסרט ואומרת בקול את כל מה שאומרים. אני זוכרת את הריח הזה של עץ התאנה. פה היו בין היתר לדעתי, כל הנעליים הישנות של סבתא. לא, הנעליים שלה היו במחסנון הקטן למעלה. בפנים? כן. עם הכובעים וכל זה. כן, היה שם חדר קטן והיינו מוצאים שם ארגזים, ארגזים של נעליים של סבתא. מכל התקופות של כל השנים, ואנחנו היינו מוציאות אותם ולובשות, נכון. זה היה בית גמיש, כאילו לא חשוב כמה מעט חדרים היו פה, כולם היו יכולים להיכנס. עוד מיטה מתקפלת מפה ועוד מתקפלת שם, ומה שהיה הכי יפה, זה שהיה לסבתא אמקור 10 כזה, מקרר אמקור 10. וכל האוכל נכנס פנימה. אנחנו לא יודעת, כל האוכל, לסדר, למחורת, לפה, לשם, הכל נכנס. בתור ילדים, היינו משחקים פה בכל המתחם, כל מיני פעילויות. אחד העיסוקים לילדים היה בפסח, לעשות את הגעלת הכלים. אנחנו היינו שמים דוד על האבנים ומטבילים וקושרים את המזלגות והסכינים בחוטים ואנחנו תובלים את זה. לא, סבתא לא עשתה את זה על מדורה כשאנחנו היינו זה, אז היא הייתה עושה את זה על הגז, על הקיריים. זה היה גינה אחת מבחינתנו בתור ילדים. היינו משחקים פה בכל המתחם, היינו כל מיני פעילויות. דבר לא עוד, דבר לא עוד. סבא היה חבר הכנסת השנייה, ולכן הוא לא ישב באולם הזה. זה היה בתקופה שאני הייתי באוניברסיטה. הוא היה חבר הציונים הכלליים, שבכנסת השנייה הגיעו להשיא כוחם. זה מני מיקוניס, אם אני לא טועה. זאת הגברת שושנה פרסיץ. זה יצחק רבין. זה יוסף בורג ואברום בורג. זה דוד ברווי, זה הדוד שלי. הנה, זה נחום חית. זה אבא. אתה זוכר שאיזשהם הצעות חוק או משהו כזה שהוא הציע? אני לא זוכר הצעות חוק או חוקים שעברו מתחת ידו, אבל נלך לבדוק בארכיון, אולי נמצא משהו. יש כאן בעצם את הפעילות באופן כללי של האב,
כן. עכשיו הוא פעל בעיקר בכנסת השנייה, יש פה את כל הפרוטוקולים ואת כל מה שקשור למליאה. ראיתי למשל, כשהוא מביא את החוק הזה להצבעה במליאה, אז הוא מציין ככה, בעצם שום דבר לא השתנה, שמספר חברי הכנסת במליאה מעטים מאוד. כנסת נכבדה, יש לא מעט אירוניה בכך, שחוק אשר ועדת משנה דנה בו למעלה משנה, נידון עכשיו בפני בית כמעט ריק. אך כנראה לכך אין תקנה. איך זה מרגיש להקריא קטע של אבא שלך? כן, אנחנו נמצאים פה יותר מ-50 שנה אחרי שסבא היה בכנסת. אני מקווה שחלק מהדברים שהוא עשה שם היו מעניינים וראויים. אנחנו בכניסה לכפר מכביה, שהיא אחד מהמפעלים שאבא שלי נחום חט היה קשור בהם. הוא משמש את תנועת המכבי במכביות. הוא מרכז חשוב לתנועת המכבי העולמית. בין היתר מצוי כאן חדר הישיבות של מכבי תנועה עולמית, והוא קם בתרומתנו של אחותי ושלי. זה אבא שלי. מי? זה. הוא היה פעיל מכבי במשך 70 שנה בערך. הוא התחיל עוד ברוסיה לפני שעלה לארץ ב-1919. כשהגיע לארץ הוא התיישב בחיפה ועבר את כל הדרגות. הוא היה יושב ראש מכבי חיפה, אחר כך נשיא מכבי ישראל, אחר כך נשיא המכבי העולמי. וכשאתם רואים, הלך לעולמו לפני כבר 17 שנה. הראשונה, לא הייתה לנו בריכת שחייה לקיים תחרויות. ובזכות היצירתיות, התושייה והקשרים הציבוריים, מר נחום חט וחבר מרעיו הגו את הרעיון לקיים תחרויות שחייה במפרץ חיפה. ותחרויות השחייה התקיימו בנמל חיפה. אם ירשה לי להגיד, אז לכבוד הוא לי להיות חבר, אני יכול לקרוא לזה ככה, של מאיר, אדם חכם מאוד, צנוע ויותר מכל מעשי. כשאנחנו יושבים בישיבות, אנחנו מדברים, ומאיר מסכם במשפט אחד. המרכז הזה, שנקרא על שמו של נחום חט, מבטא את הקשר הארוך מאוד שהיה לנחום חט עם תנועת מכבי. שלום דני, בסדר, תודה. שלום. אורי ימפולסקי. היום אתה רואה פה חלק מדור ההמשך שאבא שלך התחיל. אני זוכר דווקא את לאו דווקא את הדברים הגדולים, אלא את הדברים הקטנים. קיימנו את הישיבות בביתם של מיכל ונחום. היה חדר שבמרכזו שולחן האוכל הגדול. היינו יושבים סביבו, כולנו כל אחד במקומו הוא, ורבע שעה אחרי כן היה מגיע התה עם עוגות הלקח של מיכל, שטעמם אני זוכר עד היום. אבל מעבר לדיונים וכן הלאה, היה לזה מין אופי כזה מאוד מאוד משפחתי, נעים. וזו הייתה אווירה שאני חושב שאני לא מוצא אותה בשום מקום אחר, חוץ מבנמני מכבי חיפה, במכבי חיפה, וזה השתקף בי, והזיכרון שלי מבית חטא הוא הזיכרון הזה. פרט לפעילות הפנטסטית הענפה והגדולה של נחום במכבי, הוא חינך ילד טוב שממשיך להיות איש מכבי ותורם תרומה חשובה מאוד לקידום ספורטאים. לפני שנתיים העניקו עדנה ומאיר מלגה לבחור צעיר שקראו לו ניקי פלי, קופץ לגובה, שהפך להיות סגן אלוף עולם עכשיו בקפיצה לגובה וטלנט למדליה ראשונה אולימפית, אולי בשם ישראל. אבא ראה במכבי לא רק אגודת ספורט, בדיוק. אלא גם
חלק מהתגשמות הציונות. לומר שאני פעיל מכבי, לצערי, זה תהיה הגזמה. כן, אני לא פעיל מכבי, אבל אני שמח לעזור במקום שאני יכול. כאן, כפי שאתם רואים, יש את המגן לפרופסור מאיר חט. תודה רבה מקרב לב על ליווי ותרומה במשך שנים של משפחתכם לאגודה, לכל חברי מכבי חיפה כרמל, מאי 2007. הרבה בריאות טובה, הרבה שנים שניפגש ונוכל לתת וליהנות אחד מהשני. תודה רבה, תודה רבה. אני הפסקתי לעשן בגיל 18. איך הדבר הזה קרה? היה בשנת 1950, לפני שהתגייסתי לצבא, המכבייה השלישית בישראל, הראשונה אחרי מלחמת העולם. קבוצת הכדורמים של מכבי דרום אפריקה התאכסנה בחיפה, בביתו של אבי שיקנו את מי שהיה קפטן הקבוצה הדרום אפריקאית, יהודי בשם גץ, שהיה בסביבות גיל 40, היה ספורטאי, ראו את זה עליו, והוא אמר לי שהוא מעולם לא ישן סיגריות. אז חשבתי לעצמי, זה גבר או לא גבר? אם זה גבר, אז מה אני צריך להשוויץ בלעשן? אני אשוויץ בזה שאני לא מעשן. ואז הפסקתי לעשן, ומאז לא חזרתי לעניין, ולא התגעגעתי אף פעם, אם כי אני מודה שאני מאלה שאינם מעשנים, והעישון של אחרים לא מפריע לי. אנחנו היינו בנחל, אחרי שעברנו את תקופת הטירונות, הגענו לחצרים, ונשארנו בחצרים למעשה עד סוף תקופת הצבא, כאשר אני עבדתי בנגריה. הנגריה של חצרים באותו זמן הייתה בבאר שבע, היינו נוסעים לבאר שבע בעגלה רתומה לסוס. אני זוכר את תקופתי בחצרים כתקופה סימפטית. לו להשיב ניתן את מחוגי הזמן, הייתי בא לקבוצות שעומדות ערב הגיוס ומשוחח איתם על חשיבות הגיוס לנחל. לא רק דיברתי, לא רק שוחחתי על דרכה של התנועה וחשיבות הנחל, אלא גם למדנו לשיר. אני לא זוכר אם מירי היה בין הזמרים הטובים, אבל הוא היה תמיד חניך נבון, ידע לנתח בעיות ותמיד חייך, אז חייכתי גם אליו. הגיע לביקור, היה חומק בשביל, ועם הוריו יושב בחדר, מסמיק מעל נבוך ולא מרגיש. היית חוזר לימים האלה? בטח שהייתי חוזר, מה? תעשה ככה ואני חוזר. להיות מחדש צעיר. הפעילות המבצעית שלנו הסתכמה במספר קטן יחסית של גיחות וקצת ימי אימונים, אבל בסך הכל הצבא שלנו היה רובו בילוי בחצרים. כשאנחנו היינו כאן בנחל, אז היחידים שהיה להם מקלחות זה היה אנחנו, כי לחברים בקיבוץ לא היה, יוצאים החוצה להתקלח. גם השירותים היו בחוץ, ולנו ממש היה סמוך לבית. זה מיקי, נכון? זה הצריף שגרנו בו כשעזבנו את הנחל. כי כל פעם במחנה אחר לנחל, גדוד אחר, חטיבה אחרת, אני יודע. ואז אנחנו עברנו לצריפים כאלה, וכאן בילינו עד 5 שנים ביחד. הוא עוד ישוב, הוא עוד ישוב, זה ג'וק קטן וזה עובר ולא חשוב. הוא עוד ישוב, הוא עוד ישוב, מה שלומך? עושים לך ארטיסט, ירי, שלום. עושים ממני ארטיסט ושומרים אותי בסוד. הר הצופים עדיין נמצא בידי הירדנים. גבעת רם עוד לא התחילו לבנות, אז האוניברסיטה הייתה מפוזרת.
כאן היה אולם אחד גדול בקומה העליונה, ששם שמעו מקצועות כלליים שהיה להם קהל גדול. היו שלושה ילדים, תלמידים שהיו להם אז מחברות מצוינות. אחד מהם היה אירי, השני אני חושב שאמנון רובינשטיין, וגם ג'ייסי קפלן. עבדתי במוסד שנקרא מרכז פלט למחקר כלכלי. התחלתי כעוזר מחקר, וישבתי שם די הרבה שנים, אחר כך נעשיתי חוקר עצמאי, וכתבתי את הספר הראשון על בנקאות בישראל. זו הייתה תקופה אינטנסיבית. איפה לשבת? אירי, מה אתה עושה כאן? אני צריך אמור לדבר עליך. אסור לך להיות כאן. אסור לך להיות כאן. גם לי עשו הפתעות. גם לך עשו הפתעות, אוקיי. אתה לא היית אותו קודם? לא, הודאי שלא, חשבתי איש צוות, כן. הוא אמר קודם, זה שלא היית בבית זה קלקל את הפגישה, אז לא קלקל. אז לא קלקל, כן. אני הכרתי את אירי באוניברסיטה העברית, שזו הייתה בעצם האוניברסיטה היחידה באותם ימים, וריכזה סטודנטים מכל הארץ, ולשנינו היה עניין משותף, אהבנו גם משפטים וגם כלכלה. אז לא היה השילוב הזה של משפטים וכלכלה כמקצוע, אבל אנחנו גילינו את העניין המשותף הזה, ונהיינו חברים. אירי מאוד מאוד בלט בקרב ציבור הסטודנטים, הוא בלט בעיקר בזה שהוא דיבר בשקט, כמו שדובר היום, וברצינות וביסודיות על כל נושא. וחוץ מזה הוא בלט בפטריוטיות שלו ובאזרחות הטובה. אני יכול להביא הרבה דוגמאות, אבל דוגמה אחת זכורה לי, שבהכנות לבחינות שכולנו ישבנו וניצלנו כל רגע כדי, כמו שאומרים, לשרוף, להכין את עצמנו לבחינה, הוא אמר, אני מוכרח להפסיק, יש לי מרוץ התבור, אז אני חייב להשתתף במרוץ התבור. אמרתי לו, השתגעת? יש בחינה בעוד שלושה ימים? הוא אומר, לא, אבל אני התחייבתי למרוץ התבור וצריך שיהיו מספיק אנשים שם. זה סיפור אחד מני רבים, אני יכול להמשיך ולספר, ונשארנו חברים במשך הרבה זמן, וגם אני חושב שלמדנו אחד מהשני, מבחינה הזאת שלכל אחד היה קצת אינטרס שונה בלימודי המשפטים והכלכלה. הגעתי לחיפה אחרי שגמרתי את הלימודים בירושלים ולאחר שנתיים בערך של עבודה במשרדו של אבי החלטתי שאני רוצה לחזור לכלכלה ולא לעסוק במשפטים. לא מירי. דוד? מה שלומך? אני הייתי כלכלן ביחידת המחקר בפיקוח על הבנקים כשאירי היה מפקח על הבנקים ואחר כך הייתי עוזר אישי שלו, ואני אגיד לך מה שלא אמרתי לך אף פעם, אבל בשבילי היית, אתה עדיין, אבל מורה דרך, גם מקצועי וגם מוסרי, להתנהלות, להתנהגות עסקית, בנקאית, מקצועית בכלל. ושנים אחר כך, כשנהגתי להתייעץ איתך בשלל תפקידים שעשיתי אחר כך, זה היה בשני הפעמים האלה. לא, אני יכול להגיד שאני גאה בזה. שלום! לפי הסדר. בהחלט לפי הסדר. מה לראות אתכם? כמה שנים לא התראינו? אני לא יודעת לספור, אבל אולי יותר מ-20 שנה. כל הבוסים שהיו לי, זה דבר יוצא דופן, כאילו, תראה, אתה לא רואה, בן אדם מדהים, אינטליגנט, יודע לדבר עם אנשים, אף פעם לא מרים את הקול, הכל בנחת, אפילו אם הוא מתרגז זה בנחת, לא היה מתרגז גם, בכל אופן לא עליי, וגם עם אחרים זה לא היה מורגש. אחרי ששמעון התפטר ממפלת בנק קודמת, צריך היה למנות מפקח על הבנקים, ואז טאו הביא את הרעיון לפני הורוביץ, ואני זוכרת כמו היום שהורוביץ אמר, אבל הוא לימים, מה רצה לו הדרך? הוא היה בן 36, נכון יורי? זוכרים בהנהלה, היו כל מיני קטטות, וסרמן, מילו, המבקר הפנימי וכל מיני דברים כאלה. ושמו אותי, למרות זאת שכמו שהרם אמרה, הייתי ג'וניור, שמו אותי בתור האדם שיעשה סדר. המשרד
במוסף הכלכלי של יום שישי הוא עדיין מופיע, מפקח המקדים לשעבר. איפה? בתשבט. נראה לי שאין מישהו אחר בשתי אותיות מכל המפקחים שהיו. לא הצלחתי למלא את כל התשבט, אבל את זה כתבתי עם חיים. עיקר הזמן שהייתי בירושלים, אבל יום יומיים שבוע הייתי יושב כאן. הייתי 6 שנים מפקח על הבנקים. ישבתי פה, אני מעריך 3 או 4 שנים. כן, הוא רק עושה לי הפתעות, אני לא יודע מי מגיע. כן, תשמע, נראה שעשו לך איזשהו אמבושים אחד אחרי השני. מה שאירי הכניס לפיקוח זה תריה כלכלית. מה שלא היה קיים עד אז בפיקוח, ובאמת, הקבוצה הזאת שאני נמניתי עליה והגיעה אז לפיקוח על הבנקים, היא התאימה לעניין הזה, ביותנו רובנו בוגרי אוניברסיטאות, הן בתחום החשבונאי והן בתחום הכלכלי. בנק ארץ ישראל בריטניה התמוטט ביולי 1974, לאחר שהתגלה שמנהליו ובעליו מעלו בכספי הבנק על ידי הצגה שקרית של פקדונות שהיו לו בבנק בשוויץ. אני זוכר שהייתה איזושהי ישיבה במוצאי שבת, כן, אצל הנגיד, נכון. שאז התקבלה החלטה ביום ראשון לתפוס את הבנק, זו הייתה החלטה קשה, ואירי קיבל את ההחלטה הזאת, ובצדק. באשר לשאלת אחריותם של רואי החשבון של בנק ארץ ישראל בריטניה, נאמר בעמוד 22 בדוח שמגר, הצוות נתן דעתו לראיות שבפניו, וראה להצביע על הנושאים הבאים, בהם, כך נאמר בדוח, אין פעולת רואי החשבון מניחה דעתו. האם נכשל הפיקוח? אולי הבדלי הגרסאות בין הנגיד לבין דוח שמגר יצרו התייחסויות שונות בתוך בנק ישראל באשר לשאלה זו. משה זנבר. אני חושב שהפיקוח לא הצליח ולא נכשל. דוקטור מאיר חט. צריך להבין שביחס לבנק הזה נעשתה באיזשהו שלב בתהליך הטיפול טעות. והיא שהוחלט לתת לבנק הזדמנות לתקן את דרכיו בזמן שלמעשה, כשמסתכלים על כך לאחור, לא הייתה לזאת הצדקה. דוקטור חט, ברשותך שאלה אישית, אם הדברים הם כמו שאתה מציג אותם, מדוע התפטרת? אני הסברתי לך בהזדמנות קודמת שדעתי שכאשר מתרחש מאורע מסוג זה של התמוטטות בנק בתחום האחריות שלי, אני צריך להציע למי שמונה עליי את התפטרותי וזכותו לקבל או לדחות אותה. עם זאת, אינני חושב שאפשר לדבר היום על קריטריונים מוגדרים וברורים של אחריות שמחייבים בעל תפקיד להסיק מסקנות דומות לאלה שלי. אני השתמשתי בקריטריונים אישיים והקריטריונים שלי היו חמורים. אינני בטוח שהקריטריונים המקובלים היום בישראל מחייבים מסקנות דומות. כמה וכמה שנים טובות, מתנדב במשמר האזרחי בגבעה הצרפתית. איך היה המצב הביטחוני? היה מצב שקט יחסית. אני חושב שגם הגנבים שהיו אז לא היו גנבים מסוכנים, זה היו יותר ילדים מאשר אני הייתי מתנדב 10 שנים. אני זוכר את זה על פי התעודה שקיבלתי. זה אחד מזיכרונותיי מהגבעה הצרפתית. מרגש מאוד. בעיקר שמסיירים עכשיו בניידת ולא ברגל, זה בכלל. אני הייתי יושב ראש דירקטוריון הבורסה מ-1978. הפונקציה של הבניין היום שונה מכפי שהייתה. מכיוון שאין כבר היום זירת מסחר, במקום זירת המסחר יש היום מרכז מבקרים. אז מכיוון שהיה מדובר בזירה שבסביבה עומדים סוחרים שצועקים אם הם רוצים לקנות או רוצים למכור, אז כל העסק מאוד מאוד ערני, ובמקרים מסוימים גם מי שמגיב יותר מהר הוא זה שזוכה. כן, היום שקט גמור, דינמת בית קברות, מכיוון שהמחשבים עושים את זה, אין פה בני אדם בכלל. פה
פרט לשינוי בזווית של השולחן, אני לא חושב שהשתנה פה הרבה. נחמד לראות אותך. תענוג להיות. תענוג. הייתה אחת התקופות הסוערות ביותר בשוק ההון הישראלי, ואני חושב שכאן היה צורך לשלוט בג'ונגל מכל הבחינות. אני זוכר למשל ישיבה שאירי הניח את המפתחות על השולחן ואמר להם, או, אני כאן ככה לא ממשיך. אני למדתי מזה המון ולקחתי איתי צידה לדרך, ואם בחלק מהדברים שעשיתי גם הצלחתי, אז הרבה תודות לאירי. חוץ מזה, אירי הוא חבר, אירי הוא אדם שתמיד מרגש אותי להיות במחיצתו, ויש לי תודה גדולה אליו. בתקופה של דוד, עוד הבורסה לא ישבה פה, הבורסה עוד ישבה בפסאז'. אנחנו עברנו הנה רק ב-83. מה שאתם רואים כאן זה בעצם המאפיה של בנק ישראל בבורסה. מחלקת המחקר של בנק ישראל סיפקה את דוד כמנכ"ל הבורסה, אחר כך את אירי כיושב ראש, ואחר כך אותי כמנכ"ל ויושב ראש. בתקופתו של אירי אפשר היה להסתכל בבורסה כנערה מתבגרת. היום זה כבר ליידי רצינית, וקשה מאוד להשוות את זה, כמו שקשה להשוות את ישראל של שנות ה-2000 לישראל של שנות ה-70 בכל תחום בעצם. אני זוכר כמו היום, באתי לעבוד בנק ישראל, ישבתי בחדר עם אירי, ו... אני רואה תופעה שלא ראיתי בימי חיי. לוקח ערימה של דפים ומתחיל לכתוב. אחרי שעה נותן לי ערימת דפים ואומר, לך עם זה לכתבניות. אני הולך, מסתכל, אין מחיקה אחת בכל ערימת הדפים. זה מראה גם איך המחשבה של אירי מסודרת, והוא לא צריך לעשות טיוטות והגהות ותיקונים וכן הלאה. ואירי, אני מרגיש את עצמי כתלמיד שלך בהרבה מאוד דברים, כמו שאתה למדת הרבה מאוד כלכלה מהדיונים במחלקת המחקר, אני למדתי הרבה מאוד כלכלה מכך שהבאתי לדפוס בארץ את הטיוטות ששלחת מהרווארד שכתבת את הספר שלך. הנושא הכי חשוב שבו אירי ניהג את הבורסה היה הנושא של ויסות המניות, שאנחנו כולנו רוצים לשכוח אותו בהתחלת שנות ה-80, אבל ניהול של משברים זה הניהול האמיתי. עד היום יש בורסות שהן פי כמה, הרבה מאוד גדולות מהבורסה בניירות ערך בתל אביב, עד היום לא נתקבלו לאיגוד הבורסה הבינלאומי. ואירי חט, בגלל מעמדו המיוחד, יוקרתו הבינלאומית, הכניס את הבורסה לאיגוד הבינלאומי של, של, של הבורסות. סיימתי את תפקידי בבורסה ב-1985. התמניתי יושב ראש בנק לאומי בינואר 1987. 87-8, שבהן הבנק התחיל להתאושש וכל המערכת התחילה לחזור לפעילות תקינה. קשה לומר שאני השלמתי פה איזושהי תקופת פעילות יצירתית. דוד, בוא תיכנס. זה אומר לראות אותך. כשהייתי מפקח על הבנקים, ופרשה שאנחנו הזכרנו אותה קודם, זאב, של בנק הרצל בריטניה, אנחנו ידענו... הוא הכריח אותי אז לקחת על עצמי את הניהול של בנק בריטניה עם שותף. כן, כן, והוא יצא באור שיניו בזמן. אני נהניתי לעבוד עם אירי כיושב ראש, מכיוון שהוא היה יושב ראש שנתן למנכ״ל לעבוד. זה מהחלקים הטובים של התקופה ההיא. בוקר לך
בשנת תרלך את קציר הענבים יצאו מיפו על סוסי חמשת הרבים יואל משה סלמון הוא הסבא רבא שלי יחד עם שישה יהודים נוספים מן העיר העתיקה יצאו מן החומות ובנו כאן שכונה. אפשר לראות שרוב הבניינים כאן בניינים ישנים, אינני יודע אם ממש מתקופת ההקמה של השכונה, אבל הם ודאי בניינים די ותיקים. שמו קשור בין היתר בבית הכנסת החורבה בעיר העתיקה ובבית החולים ביקור החולים. בהחלט יהודי רב פעלים. בלב ביצות וסרח. שלום עוזי. בסדר, כמו שאתה רואה. כמה זמן לא הייתי פה? אני לא יודע, אבל בטח כמה זמן אתה לא היית פה? שנים. ראשיתה של טבע היא השותפות סלמון לוין אלשטיין של בית המסחר לתרופות. כשלוין בשלישייה הזאת הוא הסבא שלי. בתחילת שנות ה-30 הם החליטו להיכנס לייצור תרופות ואז הקימו את אסיה. אסיה, המפעל הזה, הוא בעצם תחילתו של בית המרקח הזה בבוקר לך בשנת תרלך, השיר של אריק איינשטיין. בוקר לך בשנת תרלך את קציר הענבים יצאו מיפו על סוסי חמשת הרוכבים שטמפר כדי לבוא הנה אני ויתרתי על שני דירקטוריונים אחרים שהייתי בהם, כלל ישראל מגדל. היי אורי. שלום. שלום. שלומך. אורי. בסדר. שלומך. בסדר, אותך המון זמן לא ראיתי. כן, נכון. נשארת בנקאי. נפגשנו, אתה זוכר, כמעט יום-יום במשך 8 שנים. זה יותר מאשר עם המשפחה, כמעט יום-יום. לא הייתה פגישה, לא ישיבת דירקטוריון, לא ועדת השקעות, שלא למדתי משהו. והלימוד היה לא על דרך אקדמי, אלא על דרך ניסיון חיים, שאני חושב שיש לזה הרבה יותר משמעות. ואני לא זוכר שראיתי אותך פעם אחת במהלך השנים הארוך הזה, חושף כעסים. עד אחרונת הפקידות בחברה, הייתה יחס של כבוד ויחס של הערכה. אני רק נזכר שהרבה פעמים שאני יוצא לסדנאות מנהלים במהלך השנים, אז שואלים מי אדם או מי אתה חושב השפיע עליך או על התנהלות מסוימת או על אורח תפקוד, ולמען האמת יש לי. לא שהיו לי הרבה, אבל יש לי מישהו ואני תמיד אומר, אז אני רוצה להודות לך על כך. במרוצת השנים הייתי חבר דירקטוריון יושב ראש בכמה וכמה חברות, ביניהן בבנק לאומי כמובן, חברת כלל ישראל, בחברת הביטוח מגדל, חברת סאנו, במפעלי פלסטיק הניגר ונילית מאז 1987. כלומר, אני משלים עכשיו 20 שנות חברות בדירקטוריון נילית. כשנילית התחילה, אז היו שכעסו מאוד על פנחס ספיר שתמך בהקמת החברה הזאת. אמרו שזה בזבוז כספי מדינה. הם קראו לזה פיל לבן. כן. בסך הכל, נילית הוכיחה שלמרות התחום הצער, היא מייצאת 95% מהתפוקה שלה בערך, ועוד היד נטויה. אני חושב שהיית שותף להתרחבות בכל השנים האלו. תרמת רבות לי, הדירקטוריון, להנהלה, ואנחנו מאוד נהנים, ואני מקווה שנמשיך ליהנות עוד הרבה בהמשך. תודה רבה. אפרים! שלום, נחמד לראות אותך. כנל. באוניברסיטה לימדתי מבוא לכלכלה, לימדתי כמה וכמה שנים סמינריונים במשפטים, אחר כך נתתי סדנאות בנקאות בבית ספר במנהל עסקים, התמניתי כיושב ראש בנק לאומי, אז הפסקתי לכמה שנים ללמד, וכשחזרתי ללמד עברתי לבית ספר במשפטים של המכלל על מנהל. אה? תראה בשביל כולם, אתה אירי. בשבילי אתה פרופסור ח' מאז שהייתי סטודנט אצלך. אחרי זה שהייתי 7 שנים עוזר שלך, זה המשך כפרופסור ח', אז אצלי כולם אומרים אירי, אצלי זה פרופסור ח'. זו הייתה חוויה. אם אני זוכר שנה שבה סיימת את הלימודים, שרת אותי אחראי על כל מיני דברים, נסעת לעשות בוררות בין שתי מדינות, אחת מאוד גדולה ואחת קצת יותר קטנה בחוץ לארץ. מבחינתי זה היה מדהים. כלומר, א', האמון שנתת בי, זה אחד.
שתיים, כלומר, עצם החוויה להיות שותף, לשמוע מהעניינים האלה, זה בשבילי היה מדהים. תמר, כמו שאתה יודע, היא דקן בית הספר במשפטים מזה כמה שנים? שבע שנים. יש לה תרומה גדולה לזה, שבית הספר נראה כמו שהוא נראה היום. רגע, סליחה, הסרט עליי או עליו? מה שחייבים לומר עליך, זה גם המערכת היחסים הנורא מיוחדת שלך עם התלמידים. וזה, אני חושבת שדווקא מהמקום שבו אני נמצאת, יכולתי לראות את זה בצורה נורא אמיתית. את הערכה האדירה הזאת לפרופסור חט, את המטען האדיר של ידע, של ערכים, של כל מיני דברים יוצאי דופן שהם קיבלו ממך, ואני חושבת שהם נתנו לך להרגיש את זה. ואני חושבת באמת, מכל הלב, שבלעדיך לא הייתי מצליחה לעשות המון דברים, ולהבין המון דברים, ולראות המון דברים, שראיתי אותם נכון בסופו של דבר, לא הייתי רואה אותם כך בלעדיך. כי יש לך תמיד ראייה נורא נכונה של דברים, ומין אמת פנימית כזאת, שא' מחייבת את כולנו, לאותה רמה, ובית גורמת לנו לראות את הדברים בדרך הנכונה. אתה מין כוכב צפון כזה. פעם ראיתי מרפסת בלי אור, טיפסתי אליה לאורך צינור, רציתי רק לבדוק את מצב המנורה, לפתע ממופיע המשטרה. אדוני השופט, אדוני השופט, זאת האמת וכל האמת. דני. אם צריך לחכות לזה שיסריטו אותנו כדי שנראה אותך, אז בסדר. דני עשה אותי פרופסור והביא אותי לאקדמיה. כמובן, אני שמחתי מאוד שהייתה לי ההזדמנות להחזיר אותו או להביא אותו למקום שהוא היה שייך אליו בעצם מנעורה, ואולי הוא לא ידע מזה. זאת אומרת, לעשות אותו פרופסור במכללה למנהל, ששם הוא בעצם גם בנה את התחום הזה של הגבלים עסקיים, של ניירות ערך ושל תחום של, נאמר, התחום האמיתי של משפט וכלכלה, לא מה שעשו ממנו היום. אני גם התמניתי כחבר המועצה להשכלה גבוהה בשנת 1994. זה היה בערך שנתיים אחרי שהתחלתי ללמד בבית ספר המשפטים של המכללה למנהל. ואינני יודע אם הייתי אז נציג ציבור או נציג מכללה, מכל מקום, אני נשארתי חבר עוד שתי קדנציות נוספות אחרי הראשונה. במה אתם עוסקים בהשכלה גבוהה? העיסוק המרכזי של המועצה להשכלה גבוהה הוא למעשה בקביעת המדיניות הכוללת של ההשכלה הגבוהה בישראל, וגם כניסה לפרטים של אישור תוכניות לימודים, אישור מוסדות חדשים, בדיקה של מוסדות שקיבלו אישור, בדיקת תוכניות ודברים מסוג הזה. שלום אירי. שלום אורי, מה שלומך? שלום, מה שלומך? אני בסדר. מה אתה עושה פה ליד תחנת תורה? אמרו לי שאם אני אבוא הנה אני אפגוש מישהו בהפתעה. בהפתעה? טוב. הרי הוא, הייתי אומר, העסקן היותר פעיל במוסדות ציבור בירושלים. אבל זה לא עליי מדובר, מדובר פה עליך. נכון, לא, אבל פשוט להסביר, לא להיפגש איתך למישהו פעיל בתחום היום, זה בירושלים, זה קשה. טוב, זה נכון, זה נכון. אני חושב שאנחנו עושים עבודה טובה. אירי, יש לו תפיסה כלכלית ומוניטרית מוכחת, ואנחנו בדרך כלל עושים מה שאירי מציע. מגיעים יחד. מה? מגיעים לקונסנסוס, אם אתה רוצה. ירושלים בלי קרן ירושלים, זאת הייתה, זה לא ירושלים. וזה כמובן. האמת היא, זה די עצוב, מכיוון שירושלים הייתה ראויה שמדינת ישראל תשקיע בה את מה שזקוקה לו. נכון. זה לא קרה. פניתי לאירי כי הוא ירושלמי מכובד שיכול, שהוא גם מוקיר עסקי ציבור, וחשבתי שהוא יכול לתרום לקרן ובאמצעות הקרן לעיר, ואומנם כך היה. כמובן שמצאתי את אירי יעיל בקרן ירושלים, תראה מסכן בכמה ועדות הוא יושב. איש ציבור ואכפת לו מדברים, והוא לומד את הבעיות, והוא מתייחס להם, והוא לא לוקח שום דבר בקלות דעת,
יותר מדי רציני. לא שאנחנו פתרנו את כל הבעיות של ירושלים, יש לנו עוד לא מעט בעיות לפתור, אבל גם מה שהיה, כשמסתכלים לאחור, הוא בלי שום ספק נותן הרבה סיפור. יש לנו במשכנות מקום שהוא בעיניי אחד היפים בעולם, שזה נקרא גן יעל, על שם דודה של אירי, והשאירה לכל בני האחים שלה את רכושה, והם התקבצו יחד והחליטו שהם תורמים חלק נכבד מזה למטרות טובות. עמיל הוא המרכז הישראלי לניהול. אני קשור בארגון הזה כבר די הרבה שנים. מה שמאפיין את התקופה שלי ומעורבות של אירי זה בעצם הפיכת המיל מעמותה שמלכר לחברה בעם. אירי תמך ועודד ומתאים את עצמו לתקופה, לתחרות, למבנים במשק. ובהחלט מהבחינה הזאת אירי נתן רוח גבית. הוא דייקן, הוא תמיד מופיע בזמן. אי אפשר להגיד דברים יותר יפים על אדם שהוא נעים הליכות כל כך, כיף לעבוד איתו וכיף ללמוד ממנו. אנחנו באנו יחד בבנק ישראל, הקמתי את המרכז לאחים בעסקים, חיפשתי שותפים. במשך הרבה שנים, כל מקום בעולם, לא מצאתי שיש להם ערכים, השקפה חברתית, עניין של הזולת וכל זה. אז זה הקשר עם מאיר. מעניין בעבודה של מאיר זה שהוא מחפש את אותם ערכים שהם ערכים אוניברסליים ביהדות. אנחנו לא רק יצורים כלכליים, לא כל דבר שעומד לפנינו זה יעילות ורווחיות והתחרות, יש עוד אספקטים. מאיר מראה שיש ביהדות הרבה מאוד ערכים שיכולים להנחות אותנו גם היום. מה, איך אני פה במקרה? אתה צריך לשאול את הקונפרנסייה. אני קראתי לו אדם שעוסק בתיקון העולם. צדק חברתי זה אחד מהאספקטים של תיקון העולם, והוא סחב אותי לעניין. אני חושב שהעניין הזה הוא עניין חשוב. אינני יודע אם אנחנו משיגים מספיק דברים שהיינו רוצים להשיג, אבל עצם העיסוק בתחום הזה והניסיון לקדם אותו הוא חשוב, ובעניין הזה יש לך עם זכות גדולה. המרכז הוקם לפני חמש שנים, ובין הראשונים שאנחנו פנינו זה היה אירי. ואירי, כרגיל, מיד הסכים. הנושא של צדק חברתי הוא מאוד קרוב לליבו. יש בעסק הזה הרבה שכלולים, וגם האינטרנט הוא עולם די מדהים. השתמשתי בוורד בערך כמו מכונת כתיבה, לכן לקחתי איזה קואוץ' לתחום המחשבים, ואני לומד ממנו עוד לא כל מה שאני רוצה לדעת, אבל לאט לאט. שולחים לך כבר הרבה אימיילים כל יום? כן. הוא תמיד עושה שיעורי בית כמו שצריך ככה, ומגיע מוכן לשיעור. ותמיד גם מקדים לשאול את מה שאני הולך ללמד אותו. כשאירי בבית, אני אומרת בוא תנוח, הוא אומר, אחר כך אני לא ישן טוב בלילה. אבל מה קורה באמת? נניח שיש לנו הצגה או קונצרט, אז הוא ישן טוב בקונצרט או בהצגה. היה פה בניין אחד של בחורים ובניין אחד של בחורות. וזה נורא דומה חכה, בוא. אולי אני טועה? תראי, זה לא היה בניין איפה שרקדנו? ושם הכרתי את אירי. אתה זוכר את הריקוד שלנו המטופש? שנינו היינו עם ניסיון קטן מאוד בריקוד,
אבל הצד שלי של הסיפור זה שאתה רקעת עוד יותר גרוע ממני. זה כנראה נשאר עד היום. על כל פנים. כתוצאה מכך הפסקנו לרקוד והלכנו לחדר שלך לאכול שוקולד לפי הצעתך. אמרתי תמיד, אנחנו משני צידי המתרס. הפועלים נגד הבורגנים. אתה פוגש בן אדם, אתה יודע שזה בדיוק האיש המתאים. התחתנו אולי 6 או 7 חודשים אחרי שהכרנו. אתה יכול לשאול היום איך אני חי כמעט 50 שנה עם אותה אישה? זאת שאלה טובה. אבל מה משך אותי אז? לא, עובדה. אירי, ראשית כל, עשה עליי רושם בחוש ההומור שלו. זה היה הדבר הראשון. לך גם עיניים ירוקות ויפות. עיניים... מה המצב עכשיו, הרי? קצת הצטמצמו. שלי הצטמצמו הרבה יותר. ושנמשיך ירם כמה שאפשר יותר. אחד הדברים שקורים... הוא שבני אדם כשמדברים על אחרים, בדרך כלל לא מעלים את הנקודות הלא סימפטיות. משתדלים להתרכז בדברים הסימפטיים, וזה נעים לשמוע. ומצד שני, כשאני חושב על זה, מנקודת הראות של הילדים והנכדים שלי בעיקר, כשהם ישמעו מה שאמרו עליי, הם יחשבו איך אנחנו נוכל להיות כאלה, אני אומר להם, תרגעו, תרגעו, לא הכל, כמו שאמרו לכם. מי שלפניי מאחוריי ומצדדיי, הוא עומד. אני כעת נמצא דווקא בשלבים של פרישה מחלק מהפעילויות שלי. אני מקווה שאני אמצא אחרות. אני לא מרגיש שאני נוסע להשתזף על שפת הים.